אז שלום לכולם. המושב הזה יעסוק מפרספקטיבות שונות במערכת המשפט ואמון הציבור. מערכת המשפט של המדינה מפוצלת כידוע בין שתי רשויות מרכזיות, הרשות המבצעת והרשות השופטת. לרשות המבצעת משתייכים בעיקר התביעה הפלילית, הייעוץ המשפטי והפרקליטות המופקדת על ייצוג המדינה בהליכים שיפוטיים. כל הפונקציות האלה מרוכזות בעיקרו של דבר במערכת היררכית אחת שבראשה עומד כידוע היועץ המשפטי לממשלה. זו מערכת עצמאית, אפשר לומר אוטונומית, שאינה חלק מההיררכיה הרגילה של משרדי הממשלה, לא רק משרד המשפטים שעובדיה מסונפים אליהם. הרשות השופטת, שגם היא במידה רבה, אם כי אולי מידה פחותה, מערכת היררכית ריכוזית שבראשה עומד בית המשפט העליון, כוללת את בתי המשפט וחלק ניכר מבתי הדין. אף שהרשות המבצעת והרשות השופטת הן שתי רשויות נפרדות, ובבית המשפט הרשות המבצעת היא ככלל צד כמו כל צד אחר, הרי שבתוך הרשות המבצעת המערכת המשפטית הפנימית ממלאת בפועל פונקציות בעלות אופי מעין שיפוטי. למשל, קובעות עבור כלל עובדי הציבור וגם נבחרי הציבור את עמדתם בשאלות משפטיות. אמנם יש מחלוקת, שעליה אנחנו גם נשמע כמובן בהמשך, עם הקביעות האלה הן תמיד מחייבות בתוך הרשות המבצעת, אבל נדמה לי שאין מחלוקת שבמקרים שגרתיים הרשויות מכבדות בפועל, וגם טוב שיכבדו את חוות הדעת המשפטיות של המערכת המשפטית הפנימית של הרשות המבצעת. נראה שגם אין מחלוקת שמערכת זאת מייצגת את הרשות המבצעת בכל הנוגע לסמכויות התביעה הפלילית. יתר על כן, וזאת נקודה חשובה, מבחינה ציבורית ההפרדה בין שתי המערכות אינה חדה. אמון הציבור בכל אחת מהן מושפע מפרמטרים דומים. דווקא האוטונומיה של המערכת המשפטית הפנימית של הרשות המבצעת דומה במהותה וברציונלים שלה לאי התלות השיפוטית, והעובדה שהיא אינה כפופה להיררכיה הרגילה של הרשות המבצעת מקרבת מבחינת הציבור בינה לרשות השופטת. לכן זה גם לא מפתיע שרפורמות שונות שהיה ניסיון לקדם בשנים האחרונות במערכת המשפטית במטרה לצמצם את כוחה ביחס לרשויות השלטון ובמיוחד ביחס לנבחרי הציבור, הרפורמות האלה התייחסו גם למערכת המשפטית של הרשות המבצעת, למשל חוק היועצים המשפטיים, וגם לבתי המשפט, למשל פסקת ההתגברות המפורסמת. במושב היום, הבוקר, בין בוקר לצהריים, אנחנו נדון בשאלות שונות, כולן בעלות מימד אקטואלי, שנוגעות להיבטים שונים שנוגעים למערכת המשפטית של המדינה על שתי זרועותיה ולאמון הציבור בה. בחלק הראשון של המושב אני אשוחח עם אהרון ברק, מוכר לכולנו, יועץ משפטי לממשלה ונשיא בית המשפט העליון בעבר, שנרתם ברגע האחרון, ואנחנו מעריכים זאת מאוד, לאחר שמטעמים מובנים לכולנו, היועץ המשפטי לממשלה המכהן נאלץ לבטל את השתתפותו היום. בהמשך אנחנו נשמע את דבריהם של פרופסור דניאל פרידמן, בין היתר שר המשפטים לשעבר, בנושא היועץ המשפטי לממשלה, דמוקרטיה ושלטון החוק וישראל, ושל פרופסור גד ברזילי, איש אוניברסיטת חיפה, בנושא מאבק משפטי בשחיתות שלטונית, המצוי והרצוי. גם אותם, כמו את פרופסור ברק, לא צריך להציג בפורום הזה, אז אולי בכל זאת בהמשך אני אציג אותם טיפה. נתחיל באמת בשיחה איתך,
פרופסור ברק. נתחיל בשאלה שהיא לא רק אקטואלית אלא גם שאלה פרסונלית. אנחנו שומעים לא רק בשיח הציבורי הכללי אלא שמענו ממש לפני חצי שעה במושב הקודם טענות לכאן ולכאן כנגד התפקוד, ההתנהלות של היועץ המשפטי לממשלה כיום דוקטור אביחי מנדלבליט. מצד אחד יש טוענים כנגד התמשכות רבה של הליכים, גם הליכי החקירה, גם שהוא עוקב אחריהם במידה רבה גם אם הוא לא הרשות החוקרת, הוא מצוי בהם ואף מעבר למצוי. בהקשר הזה אולי הימנעות מלקבל החלטות בקשר לתיקים מסוימים שהחקירה הסתיימה בהם זה מכבר ולהמתין לכל החקירות. מצד שני טענות קשות, שוב עדים להם שמענו, של אכיפה בררנית, אמצעי חקירה אולי לא ראויים. מה באמת דעתך, ככל שאנחנו יודעים, אז אנחנו לא יודעים בדיוק את כל הפרטים, על דעתך הכללית באמת על ההתנהלות, התפקוד של היועץ המשפטי לממשלה כיום, דוקטור מנדלבליט, בין בפרשה המסוימת הזאת ואולי ממבט יותר רחב? אין לי מושג קלוש באשר לתוכן של ההליכים שמתנהלים. אני לא מכיר אותם, הם לא הובאו לידיעתי, לא נועצו בי בם, ושמחתי רבה שכך הוא המצב. אני מאמין גדול בתפקיד היועץ המשפטי, ואני מאמין גדול בעצמאות של היועץ המשפטי, באובייקטיביות של היועץ המשפטי. אני מכיר את המשרה הזאת היטב. הייתי שם, והייתי שם בתקופות קשות, לא כל כך קשות כמו עכשיו, אבל דומות להן. היו לי בעיות עם מי שהממשלה מינתה כנגיד בנק ישראל, היו לי בעיות עם שרים, עם שר שהיה בחקירה והתאבד תוך כדי החקירה, והיה לי כמובן גם בעיה עם ראש הממשלה. ואני מכיר איך המוסד הזה עובד, ואני גם יודע שמאז שאני עזבתי אותו היועצים המשפטיים שבאו אחריי פעלו בעיקרו של דבר בדרך דומה. כשאני ניהלתי את החקירות בעניינו של ראש הממשלה המנוח רבין, ההחלטה הייתה שלי, אבל סבבו אותי הפרקליטים הבכירים, היינו מקיימים דיונים יומיים, הכל היה גלוי. אני תמיד אמרתי לחברים שלי, אתם רואים, יש לי מגירה, הייתי פותח אותה, מוציא אותה, הופך אותה, אתם רואים, היא ריקה לגמרי. אין לי שום שיקול זר. השיקולים היחידים הם השיקולים הענייניים, האם יש חומר חקירה, האם יש מקום להעמדה לדין וכדומה. כאשר יועץ משפטי מחליט לא להעמיד לדין, וכאשר היועץ המשפטי מחליט להעמיד לדין, ואגב שימו לב, לי כיועץ משפטי היה יותר קשה לא להעמיד לדין מאשר להעמיד לדין. משום שכשאתה מעמיד לדין אתה אומר, אם טעיתי יש מישהו מעליי, בית המשפט. אם אתה לא מעמיד לדין, זה סוף פסוק. והניסיון שלי מכל הדיונים האלה היה, שהיו אלה דיונים ענייניים של כ-20 איש, גם עכשיו זה אני מניח, אלה הם המספרים. יש לך פרקליט המדינה, בזמני זה היה גבי בח, יש לך את המשנים לפרקליט המדינה, את ראשי המחלקות, פרקליט מחוז רלוונטי, או כמה פרקליטי מחוז. והדיונים היו ענייניים, ואני מאמין באמונה שלמה. אני יודע שיש פה בקהל אנשים שסבורים אחרת, זכותם לחשוב כך, אבל אני שהייתי שם, ואני שאני יודע את האתיקה המקצועית
שמונחת על שכבו של היועץ המשפטי לממשלה. אני שיודע שכשאני נכנסתי לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה, מה שהטריד אותי מאוד היה, נכנסתי לנעליו של הנשיא שמגר המנוח, שאני לא אפגע בהתנהגותי בדמות של היועץ המשפטי שהוא בנה. ככה אני חשבתי, וכך חושבים, אני חושב, היועצים המשפטיים שאחריי, ואני יודע שכך חושב מנדלבליט. הוא לא רוצה שהתפקיד של היועץ המשפטי לממשלה ייפגע במשמרת שלו. ולכן אני מאמין באמונה שלמה שהשיקולים של היועץ המשפטי לממשלה הם שיקולים ענייניים. אינני יודע מה הוא יחליט, ייתכן שהוא יחליט לסגור את כל התיקים, לסגור את חלק מהתיקים, לשנות, אין לי מושג. יכול להיות שהוא יחליט להגיש אישום, הוא בעצם יכול אפילו להחליט להגיש אישום יותר כבד. הכל פתוח בעיקרו של דבר. אני מאמין באמונה שלמה בכנות שיקול הדעת, ואני מאמין באמונה שלמה שהוא מעמיד לנגד עיניו רק את חובתו של כל פרקליט לגלות את האמת. לא להעמיד לדין, לא להעניש. התפקיד של הפרקליט הוא לחקור את האמת. ועל רקע זה אני רוצה לומר לכם, ההפגנות שהיו כנגד היועץ המשפטי לממשלה, בין על ידי אלה ובין על ידי אלה, כל אחד מהם מימש את זכותו החוקתית להפגין. אבל אני חושב שהם עשו את זה מתוך טעות. זאת הייתה טעות לעשות את זה, וזאת טעות להמשיך לעשות את זה. ואני מאוד מאוד מבקש מכל עם ישראל, כשתתקבל ההחלטה של היועץ המשפטי לסגור את התיק או לא לסגור, מה שתהיה ההחלטה, להתייצב מאחוריו. אני מאוד מבקש לא להעמיד את ההחלטה הזאת כעניין שהוא שנוי במחלוקת. ברור שאחרי החלטה כזאת, הרי גם אם הוא יחליט לסגור, יהיה מי שיתבעו ויגישו עתירות לבגץ. גם אם הוא יחליט לא לסגור, אותו הדבר. תנו למסגרות המשפטיות והשיפוטיות לעשות את עבודתן. אל נא נפלג את מדינת ישראל נוספות. מספיק פלגנות שורה בנו, על ימין ועל שמאל, בין ימין לבין שמאל. לא נוסיף עוד פלגנות נוספת של אני בעד היועץ המשפטי, אני נגד היועץ המשפטי. אני חושב משום שאם תהיה פלגנות על היועץ המשפטי היום, היא תהיה גם פלגנות על בית המשפט מחר, וצריך להימנע מהדברים האלה. טוב, בעניין בית המשפט אנחנו יודעים שאנחנו כבר בכיוון, ובאותו הקשר, אבל בהיבט יותר רחב מאקטואליה, למרות שהאקטואליה מדגימה את הדברים. אני לא שואל על הנושא, אפשר להגיד שחוק של פיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, או פיצול המערכת המשפטית הפנימית של הרשות המבצעת, שאלה יותר ממוקדת. אנחנו רואים שהיועץ המשפטי לממשלה, לצערנו, נאלץ חלק נכבד מאוד מזמנו, לעסוק במספר מאוד מצומצם של תיקים ותיקים גדולים. הזכרת את תיק רבין, אני מתאר לעצמי ששם יחסית היה מדובר בתיק שהיועץ משפטי לממשלה יכול לתפקד ומכלול משימותיו ועדיין להקדיש זמן סביר לתיק. כאן מדובר במגה תיק, היועץ המשפטי עסוק בעיקר בכך לפי הרושם תקופה מאוד ממושכת, במקביל לכך יש לו את חובות הייעוץ, ובמקביל לכך יש לו, זה חלק מהתפקיד, גם קשרים, כולל פגישות אישיות גם של אנשים שמעורבים כחשודים ובדרכים אחרות. שאלה שלי לא על פיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, לא, או של המערכת המשפטית של המדינה, אבל אם נכון
שבכל מקרה היועץ המשפטי לממשלה אישית יקבל הכרעות בתיקים פליליים גדולים. אנחנו יודעים לא מסיבה עקרונית שהיו מקרים ניגוד עניינים ספציפי של תיק כזה או אחר, שכבר היו מקרים למשל שהיועץ המשפטי יצל את הסמכות לפרקליט המדינה. אבל האם לא נכון לקבוע מדיניות רחבה משתי הסיבות שהזכרתי, גם של עבודה וכך טבעי שיהיה את הייעוצי עם בחירי הנבחרים במדינה, וגם משום שהתעסקות עם תיקים ענקיים ספציפיים מקשה אני מניח למלא את התפקיד של ראש מערכת כל כך גדולה? האם רצוי להמשיך בנוהג הזה שאולי התאים בעבר גם היום, שהיועץ המשפטי לממשלה אישית מקבל החלטות בכל התיקים הפליליים שקשורים לנבחרי ציבור? אני חושב שצריך להמשיך במצב הקיים. לעניין השאלה הספציפית שלך, היועץ המשפטי מן הראוי שהוא יעסוק בתיקים הפליליים, אנחנו עוסקים בתיקים פליליים, יש גם בגצים ויש גם תיקים אזרחיים, אבל נניח תיקים פליליים החשובים ביותר. והחשובים ביותר זה לא רק שרים, זה גם מתקבלות החלטות לפחות של העמדה לדין, אפילו כנגד עורך דין. אני חושב, ההנחיות של היועץ המשפטי לממשלה, אני מלא שההנחיות שדעי כבר בזמני, שאם יש חקירה נגד עורך דין, אז היועץ המשפטי לממשלה צריך לאשר אותה. ולכן אני חושב שזה נכון. אז לפעמים מספיק שהוא יאשר את ההחלטה, אבל החקירה תעשה על ידי פרקליטים אחרים, לא על ידו. לפעמים התיק, השאלה היא, התיק הוא כל כך חשוב שצריך להביא אותו ליועץ המשפטי לממשלה. הוא יותר חשוב מכל שאלה אחרת שהיועץ המשפטי יש לממשלה יעסוק בה. אז מדוע שהוא יעסוק בתיקים הפחות חשובים ולא יעסוק בתיקים היותר חשובים? וכי יש לכם תיק שהוא יותר חשוב מהתיק שיש לנו עניין בו? אין לנו. זהו התיק החשוב ביותר בגלל ההשלכות שלו. בגלל ההשלכות האדירות שיהיו לו אם יוחלט לא להגיש לדין, ובגלל ההשלכות האדירות שיהיו לו אם יוחלט להגיש לדין, וכיצד יוחלט להגיש לדין. ושפה היועץ המשפטי, שהוא אחראי על כל המערכת, הוא יאמר לא אני, אלא פרקליט המדינה. נו, ופרקליט המדינה לא עסוק? הרי אותה שאלה אתה תשאל לגבי פרקליט המדינה, ובסוף אנחנו נבקש מאיזה שוטר להגיד לקבל את ההחלטה, הרי זה לא מתקבל לדעת. אני חושב שזה נכון מאוד שהיועץ המשפטי לממשלה הוא זה שיקבל את ההחלטות בתיקים החשובים. לפעמים הוא מקבל, לפעמים זה שגוי לומר שתיק פלוני הוא חשוב, ובעצם שהתיק הזה הוא תיק לא חשוב. זה יכול להיות. אבל אני זוכר בזמני, היו לי חקירות נגד שרים, תהליך חקירה לא רק נגד ראש הממשלה והשר שלמרבה הצער התאבד תוך כדי החקירה, הייתה לי חקירה נגד אבא אבן, הייתה לי חקירה נגד יגאל ידין, חקירות אגב שבמובן מסוים החלטתי לא להעמיד אותם לדין, ושאמרתי אלה היו חקירות היותר קשות. אני לא הייתי רוצה, שהחקירות האלה יהיו שלא על ידי היועץ המשפטי לממשלה. כשאני חקרתי את החקירה של עופר, ובשלב מסוים התעוררה השאלה, עופר בא אל ראש הממשלה, העלה אולי את ההצעה כדי שהדברים ילכו יותר מהר, אולי לשתף אנשים אחרים בחקירה הזאת. ועופר בא אליי ואמר, אני מבקש שאתה תחקור. משום שהוא ידע שזאת היא החלטה חשובה, קריטית, שגוף עצמאי, אדם עצמאי, צריך לקבל אותה. השאלה אם לפצל את בין תיק של היועץ המשפטי לבין פרקליט המדינה, זאת שאלה אחרת. ונדון בה בהזדמנות אחרת. מההיבט התביעתי להיבט הייעוצי, יושבת כאן גם דינה זילבר, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, שהיא בתפקידה ובעיקר בהיבט הייעוצי. בשנים האחרונות שמתי לב, זה לא היה דבר תמיד,
מקובל, נדמה לי, שיש מקרים מסוימים שבהם היועץ המשפטי לממשלה או משנים ליועץ המשפטי לממשלה או מטעמו של היועץ המשפטי לממשלה, כאשר מתעוררת שאלה משפטית כבדת משקל ויש צורך לתת בחוות דעת, לא מנחים את הממשלה או את השר או מי שזקוק לחוות הדעת, האם מותר או אסור לקבל החלטה מסוימת, נניח שהממשלה מעוניינת לקבל, אלא מצביעים על קשיים משפטיים. האם לדעתך תפקיד היועץ המשפטי לממשלה יכול להתמצות, אם הוא חושב שיש קשיים משפטיים, להצביע על קשיים משפטיים, או הוא תמיד צריך להנחות את הרשות כיצד עליה לנהוג, כמובן כמיטב פרשנותו, ואם הדברים יגיעו לבית משפט, בית המשפט תמיד יכול לחשוב אחרת. אוקיי, א', דינה נמצאת פה, אז אני רוצה לברך את דינה, היא עושה עבודה נהדרת במשרד המשפטים, בתפקיד שלה, מגלה עצמאות ושיקול דעת, ומסכנה הייתה נתונה למתקפה גדולה מאוד בשנים האחרונות, בחודשים האחרונים, אז חיסקי ואימצי. לגבי... לגבי השאלה שלך, זה נכון שהטרמינולוגיה שעושים בה שימוש לאחרונה, זה אני רשמתי לעצמי קשיים משפטיים, אבל זה לא חדש בכלל, זה פשוט מילים אחרות. הרי מהם המצבים שהיועץ המשפטי נתקל בהם? יש החלטת מדינה מסוימת, החלטת ממשלה מסוימת, או עובד ציבור מסוים, זה לא חשוב מי, ומוגשת עתירה לבגץ, זה הנתון, והשאלה היא מה היועץ המשפטי צריך לעשות. אז יש בפני היועץ המשפטי בעצם שלוש אפשרויות. אפשרות האחת, הוא אומר ההחלטה היא נכונה, ההחלטה היא טובה, היא על פי הדין, אני אגן עליה. לא מעורר בעיה, אתה לא שואל לגבי זה. יש מצב שני שבו היועץ המשפטי שוב רואה, מסתכל, בודק, בוחן, מגיע למסקנה שההחלטה היא לא נכונה. היא פשוט לא נכונה. ברוב המקרים בזה נגמר העניין. משום שאם הוא מגיע למסקנה שהחלטה לא נכונה ועתירה תלויה ועומדת, הוא מיד פונה לשר או ליועץ המשפטי של המשרד הממשלתי ואומר לו, אני חושב שהחלטה לא נכונה, נא לשנות את ההחלטה. ליועץ המשפטי הוא אומר, שמדריך כך את השר. ולכן בעצם רוב ההחלטות הלא נכונות לא מגיעות לבית משפט, משום, אני חושב 90% ודאי, משום שהן כבר נפטרות בהליך הפנימי בתוך היחסים בין הפרקליטות לבין הייעוץ המשפטי של השר והשר עצמו. איזה היגיון יש לשר ללכת לבית המשפט ושיתנו טענות ושבהטענות האלה תוכנן יהיה שהיועץ המשפטי שהשר קיבל החלטה שהיא החלטה לא נכונה. לכן, אבל לפעמים יש מצבים כאלה, אז במצבים כאלה בא בית המשפט ואומר, אני על ההחלטה הזאת לא מגן. עכשיו ישנו סוג שלישי של מצבים. והסוג הזה הוא שהבעיה המשפטית היא לא נקייה. הנה, דיברנו על זה לפני זה. האם תעמוד לפני השאלה, לפני היועץ המשפטי לממשלה, האם ראש הממשלה, אם וכאשר יוגש עליו כתב אישום, אם יוגש עליו, צריך להתפטר, לא צריך להתפטר? זאת שאלה שמהדיון, אני לא לוקט בשום עמדה שיהיה לכם ברור. טוב, אתה לא צריך להביע דעה בשאלה הזאת, אבל הנה דוגמה יפה. האם ראוי, נניח שיוחלט על העמדה לדין, לא של ראש הממשלה הזה, של ראש הממשלה אחר, השאלה היא תיאורטית, שעמדתו של היועץ המשפטי לממשלה תהיה שהנושא מעורר קשיים משפטיים. אנחנו יודעים שבעבר הנושא התעורר, ברי פנחסי לגבי שר, קבע היועץ המשפטי דאז, יוסף חריש, שחובה להתפטר, הגיע הנושא לבית המשפט, הגן על העמדה, בסופו של דבר בית המשפט אימץ אותה. אבל אם יוכל היועץ המשפטי לממשלה, עכשיו לומר, יש קשיים משפטיים בשאלה אם ראש הממשלה צריך להתפטר או לא צריך להתפטר, ולא לומר, אני מנחה אותך למיטב, שאלה אם זה כן מחייב, לא מחייב, לא חשוב עכשיו, לא צריך לומר לדעתו צריך להתפטר או לדעתו לא צריך להתפטר. אנחנו יודעים שיש קשיים משפטיים, זה אני חושב מוסכם על כולנו. כן, אז אני ממשיך
סליחה שקטעתי אותך בהתלהבות כזאת. בתיאור הנורמטיבי של הסוגיה, בלי להתייחס למקרה הנוכחי, משום שאני הטלתי על עצמי מגבלה מאוד גדולה, שאני כמעט ולא מפר אותה. Once a judge, always a judge. ואני לא רוצה... אז אני אמצא דוגמה אחרת, אבל... כן, אז הנה, לא צריך דוגמה, הנה אני כבר מביא. המקרה השלישי, הסוג המקרי של, השלישי של מקרים הוא המצב המשפטי אינו נקי. אפשר לטעון לכך, אפשר לטעון לכך. ייתכן אפילו שאני כיועץ משפטי יש לי נטייה לכיוון אחד, אבל אני לא יודע שעל פי המצב המשפטי היום ובהנחה שבית המשפט לא ישנה את דעתו, אני לא בטוח שבית המשפט יקבל את הגישה הזאת. זה לא מקרה נקי. במקרים כאלה המדיניות תמיד הייתה והייתה בזמני והייתה כשזמיר היה יועץ משפטי לממשלה וכל האחרים עד עצם היום הזה. אני חושב שאת חובתו של היועץ המשפטי להגן על המקרה הזה, אבל לומר לבית המשפט מה שהוא אומר גם לשר, זה מקרה קשה, יש לי פה, יש שיקולים לכאן ולכאן, אבל יחד עם זאת, מכיוון שהמצב המשפטי עד היום הוא לא נקי לגמרי, אני לא יכול להחליט שהמצב המשפטי אומר שזה לא חוקי. כך עשינו כל השנים, כך אני עשיתי כל השנים. אם היו מקרים נקיים, אמרתי את דעתי, ולא הגנתי על מצבים שחשבתי שהם לא נקיים, נקרא להם שחורים. ומה צריך לטעון אז בבית המשפט? מה איתן היועץ או מטעמו בבית המשפט? בית המשפט הוא גם יגיד קשיים משפטיים, או שבית המשפט הוא יציג עמדה? זה תלוי ביועץ המשפטי, איך הוא, מה הוא חושב, מה מידת הקושי שיש לו. אבל אם היועץ המשפטי גם הוא סבור שיש קושי, אני לא רואה קושי בכך שהיועץ המשפטי יאמר זה מקרה שאפשר כך ואפשר כך. רבותיי, משפטים זה לא שחור לבן, משפטים זה לא מתמטיקה, יש הרבה, רוב הסוגיות הן ברורות והן לא באות לבתי משפט, ודאי לא באות לבגץ, אבל יש מקרים שאפשר כך ואפשר כך, ואני חושב שבמקרים שאפשר כך ואפשר כך, השר והממשלה זכאית לקבל ייצוג בבית המשפט, שבה היועץ המשפטי לממשלה יאמר לבית המשפט, זה לא מקרה שחור. אילו זה היה מקרה שחור, לא הייתי נמצא פה. או הייתי נמצא פה ואומר שזה מקרה שחור. אני רוצה לשאול בצורה ככה, לעזוב קצת את היבטי הייעוץ המשפטי לממשלה. אנחנו מסגרת חצי שעה, התחלנו באיחור, פשוט קל, צמא ודאי לשמוע את הדברים, אבל נשתדל, אני מוותר על חלק מה שרציתי לשאול. ממצאי המכון הישראלי לדמוקרטיה מראים ירידה עקבית ממש משנה לשנה באמון הציבור, הן, והזכרתי את הקשר מבחינה ציבורית, הן בבתי המשפט, הן ביועץ המשפטי לממשלה, ותופעה ברורה לגמרי, אני חושב במיוחד בשנים האחרונות, אבל זה תהליך, קשר בין רמת האמון לבין ההשתייכות, האופן שבו אנשים מזהים את עצמם, משייכים את עצמם לימין, למרכז או לשמאל הפוליטי. האם מערכת המשפט הממלכתית בין בית המשפט, בין הייעוץ המשפטי לממשלה והפרקליטות, לאור הממצאים האלה, תמיד אומרים אמון הציבור זה חשוב, מערכת המשפט זקוקה לאמון הציבור כאוויר לנשימה וכל הדברים האלה, האם לאור הממצאים האלה ותופעה עקבית, זה לא איזה סקר חד פעמי, אנחנו, מערכת המשפט צריכה לשנות משהו, היא צריכה להתחשב בזה, או שבעצם אמון הציבור בהיבט הזה היא צריכה להתעלם ממנו ולפעול כפי שהיא מבינה נכון מבחינה מקצועית? טוב, קודם כל צריך כמובן להגדיר לעצמנו מה אנחנו מבינים באמון הציבור. אני חושב שאמון הציבור, כשאני מדבר על אמון הציבור, משמעותו התחושה של הציבור שהחלטה של הרשות הנוגעת לדבר, אם זה בית משפט או הפרקליטות וכדומה, היועץ המשפטי, שההחלטה של הרשות הציבורית היא עניינית, היא מעוגנת בעובדות, היא מעוגנת בדין, והיא לא משיקולים
אישיים פוליטיים של מקבל ההחלטה. להלן אמון הציבור. אבל נצא מתוך הנחה, ויש לי התחושה שאנשים שאומרים להם, שאומרים שאין להם אמון הציבור, בדיוק לכך מתכוונים. יפה. שואלים לדעתי בביטוי אמון הציבור, אז כל אחד מפרש משהו אחר. אני מעריך שבדיוק למה שאמרת, אנשים שאין להם אמון, אז אין להם אמון שההחלטות מתקבלות משיקולים מקצועיים, ביושר, בלי פוליטיקה, בלי שיקולים אישיים. אנחנו בסך הכל מבינים מי שטוען שאין לו אמון, למה הוא מתכוון, לזה הוא מתכוון. יפה. אז יש לנו הסכמה על ההגדרה. עכשיו אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אם כן, בהנחה שאמון הציבור הוא זה, אני כשל עצמי לא בטוח שזה אמון הציבור כפי שהציבור חושב אותו. אבל לא חשוב, שאלת אותי מה דעתי. אני מתחיל עם בית המשפט. אצלנו בכלל יש בלבול בין משפט לשיפוט. הגיע הזמן להפריד בין הדברים האלה. לא שהאמון שונה, אבל קונספטואלית היה טוב אם היינו מבדילים בין שיפוט לבין משפט בהקשר הזה, אבל אולי צריך לחפש איזה מילה אחרת. נעמוד על בית המשפט. אשר לאמון הציבור בבית המשפט, המחקרים מראים קודם כל שהוא יותר גדול מאשר האמון בכל אחת מרשויות השלטון האחרות. נכון, יש תהליך שעדיין הוא תהליך ברוך. נחמה פורטה. ואני חושב שהוא גבוה, אבל אני מסכים שהיה יותר גבוה, ושיש במידה מסוימת ירידה באמון הזה. אני לא הייתי אומר שיש אי אמון, אבל אני מסכים שיש ירידה באמון. והשאלה היא, מה עם הסיבות לכך? יש מספר סיבות לירידה באי האמון הזה. א', נעשו טעויות, אין מי שלא יטעה, ולכן את הטעויות הרי צריך לנקות. גם הציבור שמדבר על אמון מבין שלפעמים עושים טעות, ושטעות לא צריכה להביא לתפיסה של אי אמון. אם ננקה את העניין של הטעות, אז ואם עושים טעות, אז צריך כמובן ללמוד לקח ולא לחזור על הטעות הזאת וכו' וכו'. כל אחד צריך לשאול את עצמו במה אני טועה. היה שופט אנגלי אחד שאמר, I may be wrong, I may be right, I'm never in doubt. אני כשופט תמיד אומר לעצמי, I may be right, I may be wrong, I'm always in doubt. נו, אז אם I'm in doubt, אני עשוי לטעות. עכשיו ישנה שאלות נוספות, למה האמון של הציבור במערכת בתי המשפט ירד? אז יש לזה הסברים שונים, אני לא רוצה להיכנס. אחת הסיבות שאני לא רוצה להיכנס, משום שדני פרידמן יושב והוא חבר טוב שלי, והוא אחד האשמים... אתה לא רוצה שהוא יעלב. וכן, והוא אחד האשמים בזה, אז אני לא רוצה להתחיל, אני לא רוצה להתחיל לפתח את הדבר הזה. יש לזה נימוקים מנימוקים שונים. מדוע זה קרה כך? יכול מאוד להיות, למשל, שהרחבת תחום השיפוט של בתי המשפט גרם לכך. יכול להיות שחוסר נחת נאמר מבנק מזרחי גרם לכך. אני לא חושב, הציבור לא מבין מה זה בנק המזרחי. לכן זאת שאלה, האמת היא, בעיניי זאת שאלה סוציולוגית, פסיכולוגית. ואני לא מומחה בשאלות האלה. אני יודע שאני במשך 28 שנותיי בשיפוט, תמיד הייתי ישר עם עצמי, וגם השופטים שאחריי ישרים עם עצמם, וגם בית המשפט של היום עושה את העבודה בדיוק כמו שבית המשפט בתקופתי עשה את העבודה. בתי משפט מצוינים, שופטים מצוינים, ועושים עבודה טובה. ופתאום, אגב, לאחרונה אומרים, נו, עכשיו בית המשפט, האמון בו קצת יותר גובר. רבותיי, זה לא הולך כך. שופטים לא חושבים כמו פוליטיקאים, ולכן פוליטיקאים לא צריכים להיות שופטים. ואני חושב שבעיקרו של דבר, אמון הציבור במערכת בתי המשפט, הוא בארץ הוא יותר גבוה מאשר במדינות אחרות, נאמר כך, דמוקרטיות, שגם בהם הבעיות האלה לאט לאט מתעוררות. ואני מקווה ש... ואני חוזר על מה שאמרתי בהתחלה. אני מקווה שהציבור הישראלי, אם וכאשר
השאלות המשפטיות הקשורות למצבים של היום יתעוררו, משום שלא חשוב מה שהיועץ המשפטי יחליט, הרי תהיה עתירה. ואני לא יודע מה בית המשפט יחליט, למותר לומר. לקבל את ההחלטה שלו באופן מכובד, ולא להכניס את זה לתוך מחלוקות פוליטיות. תודה רבה. תם זמננו לשיחה הזאת. לא, הגיש לי מאוד מאוד מהיר.